תבין מה זה בתי משפט לענייני משפחה, תבין. את השופטים. תבין מה זה, הרוצחים בדם קר נפשות של ילדים, וכמובן של אבות. גם כמה אמהות. אבות לא רואים את הילדים שלהם, לא נותנים לנו לראות את הילדים. בתי המשפט הרחיקו אותנו מהילדים. מה הסיבה? כנראה שגרמניה חזרה לכאן. מדוע השופטים מתעללים באבות? מדוע ניתקו את הילדים מהאבות שלהם? מדוע? אבל בעיקר אבות וילדים. כשכיניתי אותם שזה מזכיר את גרמניה הנאצית, קיבלתי אישור. הנה אישור. אז אם חשבתם לתבוע, מה לעשות? אי אפשר. גם אני באתי לבית המשפט ולרווחה, אבל אין ילד. אם האמא לא מסכימה, אין ילד. האישה קובעת. לא, איך יכול להיות? אבל האישה צריכה גם את הגבר כדי שיהיה ילד. מה זאת אומרת? אין ילד. אז איפה כן? איפה הילדים שלי נמצאים? אני גידלתי אותם, אני יודע. איפה הילד? אין ילד. אם האמא לא רוצה, אז לא תראה את הילד. אין ילד.